שלום לכולם, חודש כסלו, חודש מיוחד במינו. קודם כל, הוא חודש כסלו, הוא החודש השלישי לפי המניין של החודשים לבריאת העולם. לפי מה שאנחנו תופסים, יש בזה מחלוקת, אבל אנחנו נדבר על זה בנפרד בעזרת השם. והוא החודש התשיעי למניין החודשים, לפי התורה, ליציאת מצרים. וכמובן זה חודש כסלו, הוא מוזכר כמה פעמים בתנ״ך, פעמיים בספר זכריה ובספר נחמיה. ומי שרוצה יראה שם פעם אחת כתוב בארבעה לחודש התשיעי בכסלו או בפעם אחת כתוב האי בחודש כסלו על כל פנים השם של החודש הוא כמו שתופסים בדרך כלל שזה הגיע מלשון בבלית באשורית הוא נקרא כסילמו מה פירוש כסילמו? גם בדבר הזה יש כמה הסברים וזה לא כך ברור מה פירוש אבל יש כאלה שהסבירו שזה מלשון עבה ושמן דהיינו כנראה משום שיורד בזה הרבה קשמים בחודש, זה חודש גשום, כמו שאנחנו נדבר על זה בעצם בהמשך, הוא חודש גשום ביותר, והוא בעצם הלילות שלו הכי ארוכים, והוא חודש הכי חשוך, ויש בו הרבה עניין של קשמים, לכן הוא עבה ושמן בעניין של ברכה. על כל פנים, יש בזה פירוש מה זה מלשון כסלו, ויש גם מהראשונים שהסבירו שכסלו זה מלשון תלם. מה זה תלם? זה תלמים שנוצרים אחרי שחורשים את הקרקע, נוצר תלם. וכיוון שהנוצרים אחרי החרישה והחרישה עושים אותה אחרי היורה שזה בזמן של הזריעה והזמן של הזריעה זה חודש כסלו לכן הוא נקרא על שם התלם ויש אומרים שמה זה כסלו מלשון כסל מה זה אומר מלשון תוחלת וציפייה למה כי בתקופה הזאת מש... כולם מצפים ומייחלים לגשמים כמו שהסברנו ויש בספרי הח... החסידויות הם מסבירים שזה בגלל שזה בחודש כסלו הרי ידוע בסוף החודש מגיע חג החנוכה וידוע כיוון שכסלו הוא מלשון של ביטחון על השם, מה שכתוב בפסוק, יש בפסוק, כתוב אם שמתי זהב כסלי. מה זה כסלי? דהיינו אם אדם שם את הזהב ואת הביטחון שלו בזהב. שם איוב אומר שהוא בעצם לא שם מבטחו ולא סומך את עצמו על הזהב. אז פה זה הכוונה, כסלו פירושו ביטחון ואמונה בהשם יתברך. למה כי עיקר הנס חנוכה בא מתוך האמונה והביטחון בהשם יתברך. לכן החודש הזה זה חודש אמונה וחודש רציני ביותר. לכן ידוע בחודש הזה, כמו שאמרנו, הוא חודש הזה מתחילים פה לרדת יותר קשבים ויש בו יותר ברכה וצורה מאוד מאוד מיוחדת וגם צריך לדעת, הרי מה אמרנו עכשיו, שבחודש כסלו מתחיל להיות בו העניין של החודשים החשוכים ביותר חודש כסלו, כי זה אומר החודשים שהם הכי חשוכים, מה הכוונה? הלילות בו ארוכים מאוד וכמו שאמרנו יש בו הרבה קשיים, אז אם אלה העננים מכסים את השמיים ואז נהיה, לא רואים הרבה את השמש אפילו הימים בו הם כאלה חשוכים הם מאוד קצרים ולכן מי שישים לב, גם החג היחיד שיש בכל השנה, שאוכל בסוף החודש, זה רק חג חנוכה. למה? כי הרי כל החגים הם או בתחילת החודש, כמו ראש השנה וכדומה, או שהם באמצע החודש, כמו רוב החגים באמצע החודש, כמו פורים, פסח, סוכות, כל אלה בט"ו, י"ד וכל וכדומה. הכל פנים, זה כולם חגים באמצע. חוץ מ... או בהתחלה, כמו שאמרנו, שזה ראש שנה, ונגיד חודש, חג שבועות בו, אז זה בתחילת החודש. מט"ו לסוף, רק חג אחד חל בסוף החודש, זה בעצם חג חנוכה. הוא חל בסוף החודש, בכ"ה, מתחיל בכ"ה. למה? הרי ידוע שהלבנה, מה קורה לה? היא, היא מט"ו, הלבנה היא שלמה, היא הולכת ומתחסרת עד ראש חודש, ומראש חודש היא הולכת ומתמלה עד אמצע החודש, וככה הגלגל חוזר. אז בעצם מאמצע החודש לסוף החודש זה הלבנה מתחסרת ולכן בכ"ה כבר הלבנה ממש כמעט ולא רואים אותה בכלל זה לכן חנוך חנוכה בכוונה חל ביום הזמן הזה שבעצם זה גם החודש הכי, הכי חשוך כמו שאמרנו שהלילות הכי ארוכים ובקושי רואים את השמש וגם הלבנה אפילו בלילה שיש את לכאורה האור של הלבנה אבל אפילו הלבנה כבר כמעט ולא רואים אותה בכלל ואז יש את החושך הכי גדול זה בחודשים בלילות האלה דווקא מכ"ה בכסלו זה חושך מאוד מאוד גדול ואז מה אנחנו עושים? מדליקים את החנוכיה ומעירים אותה בחוץ לכן עניין תמיד לפרסום מניסה, מה זה מוציאים את הנר ואת החנוכיה לבחוץ? למה? לפרסם, לפרסם את האור כלפי חוץ, יש בזה גם עניין על פי הקבלה, להוציא את האור של החנוכיה לכל דיירי החוץ, כל, כל אלה שנמצאים בחוץ. זה דבר מאוד גדול שיש בחודש חודש כסלו. וגם צריך לדעת, החודש הזה יש בו עוד כמה דברים, דוגמה חג הגאולה, מציינים אותו בעיקר ב... בחסידות חב"ד, זה בעצם אפילו ישר כל הזה, גם קוראים לזה ראש שנה לחסידות, למה זה מועד, שמציינים בו את, ה... את הז... הז... הזכר של השחרור של מי שמייסד את החסידות, רבי שניאור זלמן מילדי, שהוא יצא מהכלא הרוסי בזמן הזה, בשנת תקנ"ט וכידוע גם פשוט וברור שיש גם בכ"ה כסלו את חג החנוכה, לא פשוט בכלל. על כל פנים יש, שם, יש עוד כמה דברים, כמו דוגמה שבגימל כסלו החשמונאים עשו יום טוב לכבוד הניצחון שלהם על האנטיוכוס, על גזירת אנטיוכוס, ובז' בכסלו יהויקים שרף את מגילת ירמיהו. על כל פנים יש גם בכ"ד כסלו נוסד היכל השם בימי חגי. כזה על פי המקראות. לחזור לענייננו, צריך לדעת מה זה עניין של החושך שהוא מתחזק ביום הזה, הרי ידוע החושך מי שישים לב, יש בזה מחלוקת האם החושך הוא בעצם אה, דר האור, דהיינו הוא לא בריאה בפני עצמו אלא על ידי שאתה מוציא את האור החושך זה לא שזה משהו בפני עצמו, או שזה בעצם נברא בפני עצמו החושך. יש בזה דעות בראשונים, דוגמה הרמב״ם, אמונות ודעות מאמר א' ומורה נבוכים וגם משתאי בן עזרא על הפסוק בישעיהו פרק מ"ה פסוק ז', מה שכתוב שם, הפסוק שם כותב יוצר אור ובורא חושך עושה שלום ובורא רעה, ah, אני אדוני עושה כל אלה. אז יש בזה כמה הסברים, ויש כאלה לוקחים הפסוק הזה הפוך, כמו שאנחנו רואים בהמשך, אבל יש גם את דרשות הר"ן שככה סובר, ואת הספורנו, והרמב"ן, על כל פנים, ויש גם דעות הפוכות, מה הן סוברות? שהחושך הוא, הוא בריאה בפני עצמה, כמו החיזקוני, בראשית פרק א' פסוק ב', ואלשיך, אלשיך הקדוש כמובן, בשמות... פרק י' פסוק כ"א וגם אמר שם במסכת עמיד בחידושי האגדות שם וכולי על כל פנים יש עוד כמה למדו מהפסוק הזה מיוצר אור ובורא חושך שזה בעצם התורה פה שהקדוש ברוך הוא בורה את החושך כתוב בורא חושך אז אתה רואה לכאורה מהפסוק הזה מפורש שהקדוש ברוך הוא ברא את החושך אבל יש כאלה שכתבו הפוך, שהפסוק הזה, זה הכוונה, הרי ידוע, אנחנו אומרים בכל התפילה, מה אנחנו אומרים? אנחנו מזכירים את הפסוק הזה ביוצר אור, מה זה, בברכה שלפני של קריאת שמע? אנחנו אומרים ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל. אז יש כאלה שדייקו להפך, אומרים למה, למה הוא שינה בין יוצר לבורא? למה כתוב יוצר אור ובורא חושך? עד צריכות כתוב יוצר אור ויוצר חושך, או בורא אור ובורא חושך. למה יוצר אור ובורא חושך אז אלא הסבירו שאם מביאים את הבורא אחרי היוצר, אז בורא פירושו ממילא. יוצר זה יצירה ובריאה זה נבראת ממילא. לפעמים בריאה זה כמו שוודאי שהכוונה היא שהוא ברא במפורש, אבל אם זה בא אחרי יצירה זה פירושו ממילא. לכן על פי זה כמובן כל, כל מה שאנחנו אומרים ביוצר אור, מה אנחנו אומרים יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל, מה הכוונה? האדם, הקדוש ברוך הוא, ברא את היוצר אור, הוא ברא את האור ואז ממילא בורא חושך, החושך נברא ממילא כי בהיעדר האור בא החושך, לולא שהיה את הבריאת אור לא היה כזה דבר חושך, כי תמיד היה חושך, לא היה שייך בדבר הזה חושך מתי נהיה את המושג חושך? אחרי שהקדוש ברוך הוא ברא את האור לכן על ידי יצירת האור נברא המושג הזה חושך ולכן ככה כמובן גם המשך. מה כתוב? עושה שלום הוא את הכל מה זה עושה שלום הוא את הכל? על ידי שאדם עושה שלום, הקדוש ברוך הוא עשה שלום בין הבריאות, בין הבריאות ואז ממילא ברא את הכל למה כי הודע שעל ידי השלום בא הכל ממילא אדם שעושה שלום בין אדם לחברו בין איש לאשתו ממילא בא הכל כל השפע כל הדברים הרוחניים והגשמיים ביחד באים על ידי השלום לא סתם כתוב אנחנו אומרים בסוף העמידה שים שלום טובה ברכה קודם כל שים שלום ואז ממילא יהיה טובה ברכה חיים חן וחסד וכולי למה איפה שיש שלום יש הכל לכן אנחנו כותבים איך כתוב שם שם גבולך שלום חלב חיטים אסביח מה זה שם גבולך שלום אם יש שלום ממילא יש חלב חיטים אסבייך וכולי. יש גם עוד משהו, אנחנו אומרים בעניין של השלום, בחומש ויקרא, פרק כ"ו, אנחנו אומרים שמה, ונתתי שלום בארץ ושכבתם ואין מאחרית וכולי. אז אומר השיעי, מה זה ונתתי שלום? שמא תאמרו הרי מאכל הרי משתה אם אין שלום אין כלום. תלמוד לומר, אחרי כל זאת ונתתי שלום בארץ. מכאן שהשלום שקול כנגד הכל, וכן הוא אומר, עושה שלום ובורא את הכל. אז זה מה שבעצם ההמשך גם של מה שאמרנו. שבעצם על ידי השלום, בא הכל. עכשיו אנחנו נדבר בעזרת השם לגבי המזל של החודש. המזל של החודש הוא מזל קשת, קשת. מה הכוונה? יש בזה כמה וכמה הסברים. יש כאלה שביארו על פי מה שכתוב ביחזקאל, פרק א', פסוק כ"ח, שם כתוב, כמערה הקשת אשר יהיה בענן ביום הגשם, וכולי. אז כמו שאמרנו, כיוון שהחודש הזה הוא חודש שמלא בגשמים, ויש בו עניין של גשמים, וכיוון ש... גשם ושמש מתערבים מגיעה התוצאה של לראות כמו קשת בענן לכן הד, המזל של, הש, של, של החודש הזה הוא קשת יש כאלה הסבירו שזה מסמן גם המזל של החודש הוא מסמן את הקשת של החשמונאים שהרי בזמנם הקשת זה היה סימן של מלחמה ואם זה היו מלחמים ב, בעיקר זה כמו, כמו הטילים של פעם זה היה הקשת אז בעצם זה מסמן לחשמונאים שניצחו בחודש הזה את מלכות יוון הרשעה והביאו את הישועה לעם ישראל ובמדרש רבה הוא אומר שכדוש שמה שמזל הקשת זה רומז על יוסף הצדיק פרשת ויחי כדוש שמה ככה בתשב באיתן קשתו זוהר סילו שהוא עושה במזל קשת וכולי דהיינו המדרש אומר יוצא מפה שכל העניין של יוסף שהיה בניסיון עם אשת פוטיפרה זה בעצם היה בזמן כסלו דהיינו בזמן, בזמן הזה יוסף הצדיק בעצם עמד בניסיון, מי שישים לב, אבל זה דבר מאוד מיוחד. כמה רמזים יש בעניין, הרי ידוע שבחודש הזה, כמו שאמרנו, היה גם את המלחמה עם החשמונאים ביחד עם היוונים. אז בעצם יוסף זה היה מול אנטיוכוס וכל היוונים. לכן מי שישים לב, יש רמזים נפלאים מעניין של יוסף הצדיק בפרשת, בפרשיות שהוא היה בצל, בב, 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 בבית האסורים במצרים, ואחר כך שהוא יצא ויצא להיות מלך. הרי מי שישים לב, בפרשת מקץ, דבר מבהיל. כתוב שמה, וטבוח טבח ואכן. מי שישים לב, טבח ואכן, אם תיקח את האות האחרונה של טבח, וצרף אותה לאות לא, הבאה עדיין, למילה הבאה, ואכן, יצא ביחד חנוכה. גם מי שישים לב, כל, הפס... כל המילים בפ... בפרשה של מקץ, כמה מילים יש בה, זה אומר בספר בני שכר, הוא אומר, יש שם 2,025 מילים. עכשיו, איך זה קשור? נר, המילה נר זה גימטריה 250. עכשיו בחנוכיה יש שמונה נרות. אז אם נכפיל את 250 ב-8, אז יצא אלפיים. ומה זה 25? זה רמז לתאריך שבעצם מתחיל חנוכה, זה ביום כ"ה בכסלו, זה בגימטריה 25 כ"ה. ויש גם עוד משהו, גם מי שישים לב, המילה בספר מגלה עמוקות ומביא, שהמספר המספר, יוסף בגימטריה, זה 156 וזה גם באותה גימטריה של מלך יוון וגם המילה של אנטיוכוס בעצם כולל אותו גימטריה להגיד לך כל הכוח שעומד נגד אנטיוכוס והכוח הטומאה שלו, שהוא היה מלך יוון, הכוח שעומד נגדו זה יוסף הצדיק. לכן לא לכולם, כמו שאמרנו, הניסיון הגדול היה, היה לפי מה שכתוב, זה היה בחודש כסלו. זה חודש מיוחד במינו, חודש שאנחנו מוציאים את הכוחות, את האור להתגבר על החושך, דהיינו על הכוחות הטומאה, על ידי אור של התורה ואור של המצוות, כידוע כמו שכתוב, כנר מצווה ותורה אור. על ידי כל הדברים הללו, איך שהגמרא אומרת, מאי חנוכה עד רבנן. נאמרה במסכת שבת, דהיינו על ידי שאתה לומד תורה, שאתה מוסיף מצוות, שאתה מוסיף מעשים טובים, ככה מתגברים על החושך ועל כוחות התאומה. ובחודש כסלו <-לב> גם רואים את המערכת הכוכבים שבשמיים שנקראת כסיל. לכן זה גם מלשון כסלו, שימו לב. והיום קוראים למערכת כוכבים אותי אוריון. אבל בעיקרון זה נק... נקראת כסיל, למה על שם החודש כסלו, שזה בעצם באותו זמן חל באותו עניין של רואים את מערכת הכוכבים הזאת. אם כן, אנחנו למדים... שהחודש הזה מסוגל ביותר לשלושה דברים תמיד אפשר להתפלל על הכל אבל החודש הזה יש בו שלושה דברים שבעיקר יש בו יותר מסוגלות שזה יתקבלו התפילות דבר ראשון זה לפרנסה בשפע כמו שאמרנו כיוון שיש בו הרבה גשמים הוא מיוחד מאוד לשפע ולפרנסה גדולה לכן יש דיון להתפעל בו בעיקר על הפרנסה ודברים טובים דבר שני הוא מסוגל לישועות גדולות כמו שאמרנו שזה בעצם המקומות הכי חשוכים והקדוש ברוך הוא בא והוציא את עם ישראל לאורה אפילו אדם שנמצא במקומות הכי חשוכים הוא צריך לדעת שבחודש הזה יש לו אפשרות לצאת למקומות הכי גדולים והכי מאוהרים דבר שלישי זה מסוגל לעמדה לעמוד בניסיון, כמו שאמרנו שיוסף הצדיק עמד בחודש הזה בניסיון הגדול. אדם שיש לו הרבה ניסיונות עם העץ הערה, בחודש הזה הוא יכול לנצח אותו יותר בקלות. הקדוש ברוך הוא יעזרנו על דבר כבוד שמו. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בעזרת השם יתברך, להתגבר על כל הדברים הלא טובים, להפיץ שלום בעולם ולהצליח לזכות הרבים. באמת גם אתם תשתלו לשתף את הסרטון הזה כמה שיותר ולהפיץ אותו כמה שיותר וגם מי שלא רשום עדיין למכון שעכשיו ילחץ להרשמה למנוי זה גם יעזור יותר להפצה וגם יחזק מאוד את הערוץ שיהיה לכולם חודש טוב מבורך ורק שמחה ובריאות איתנה לכולם